אוקיי, אז אנחנו שיעור יהדות והורות לפרשת תצווה, אבל זה יותר לפורים מאשר לפרשת תצווה, אבל אנחנו נקשרים לפרשת תצווה, ולשיעור קראתי מלמעלה ומלמטה, ואנחנו ננסה לענות על השאלה המאוד מעניינת, למה אחרי הגאולה כתוב באלקוט שמעוני, שכל המועדים, כל החגים התבטלו חוץ מחג הפורים? למה דווקא חג פורים ולא חנוכה? למה דווקא חג פורים ולא פסח? ואנחנו נלמד דרך מה שאנחנו מדברים עליו היום, על שיתוף פעולה אמיתי, אמיתי ומוצלח בזוגיות, לזוגיות מנצחת. איך אנחנו מגיעים לזה? מאיפה זה מגיע? השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יהודה בן יוסף, רוח השם תניחו בגן עדן, אבא של חברה טובה שלי, נפטר אתמול. אז אנחנו בפרשה השמינית של חומש שמות, פרשת תצווה. הפרשה הזאת עוסקת בכלי המקדש ובגדי הכהן הגדול. ואנחנו גם שלושה ימים לפני פורים, י' ד' באדר, יום שישי זה חג הפורים, יום לפניו יום חמישי י' ג' באדר, זה תענית אסתר, וכמובן שיש קשר בין שני הדברים, ואנחנו כבר נראה אותו. למדנו כבר, ותמיד טוב לרענן, יש לפרשות שלנו תמיד קשר לזמן שאנחנו נמצאים בו של השנה, אף פעם זה לא מקרי. אנחנו דיברנו על זה שהאדמור הזקן אמר שיש לחיות עם הזמן, זאת אומרת שכשאנחנו קוראים את הפרשה, כשאנחנו לומדים אותה, לומדים את התורה בכל שבוע, אנחנו צריכים לראות את הקשר שלה לחיים שלנו עכשיו, ממש היום. זה העניין של לחיות עם הזמן. אז מה הקשר בין הפרשה שלנו לפורים? בפרשה שלנו, כמו שאמרתי, מסופר על בגדי הכהן הגדול, ומסופר על כלי המשכן, וגם במגילת אסתר מסופר לנו על המלך אחשוורוש, שלבש את בגדי הכהן הגדול, והשתמש בכלי המשכן לסעודה שהוא ערך בארמון שלו. כתוב במסכת מגילה, אמר רבי יוסי בר חנינה, מלמד, שלבש אחשוורוש בגדי כהונה, כתיב, הקה, יקר תפארת גדולתו, הוא כתיב התם לכבוד ולתפארת. זאת אומרת, המילים שהמגילה משתמשת בהם, הם אותם מילים שכתובות בפרשה על בגדי הכהן. משם מסיקים הפרשנים, המדרשים, שאחשוורוש לבש את בגדי הכהן הגדול, והשתמש בכלי בית המקדש. כשהוא עשה את המשתה הגדול שלו 180 יום, הוא ערך את כל אנשי העיר שושן, היו לפי המחקרים, משהו כ-20 אלף איש גרו בעיר שושן הבירה, הוא ירח את כולם במרמון שלו לאורך 180 ימים, וכתוב שבכל יום של 180 ימי המשתה, הוא הציג בפניהם 30 כלים מכלי המקדש. לבש את בגדי הכהן הגדול והציג כלים מכלי המקדש. אנחנו תכף נבין גם איך זה הגיע לשם, ולמה זה הגיע לשם, ואיך בכלל זה קרה, שזה מה שנעשה. אז אני לפני, לא זוכרת כמה זמן זה היה, שבוע, שבועיים, חברה שלי, סיפרתי לכם עליה כבר כמה פעמים, צילי שניידר, יושבת קשר יהודי בארץ, היה להם אירוע מיוחד, משדר זום גדול עם סיוון רב מאיר, ועוד כל מיני לכבוד פורים, מיוחד לנשים, ברוח של כל מי שחשוב לו ומודאג, וממצב של אחוות האחים בעם ישראל, לקרב יותר בין כל הזרמים של עם ישראל, והם קראו למפגש הזה, הגעת למלכות, רווח והצלה יעמוד ליהודים בזכותך. אז לפני שאני מספרת לכם על מה היה במפגש, ולמה אני מספרת לכם את זה, אני רוצה לספר לכם על הכותרת של המפגש הזה, על מה היא נשענת. אז היא נשענת על מגילת אסתר. בשלב מסוים של מגילת אסתר, אסתר המלכה משליחה את כל יהבה, ומשתכנעת לאזור אומץ ולהיכנס לגובה העריות, לדבר עם המלך אחשוורוש, למרות שהיא לא הוזמנה אליו. וזה ידוע שמי שלא מוזמן למלך ומגיע למלך בלי הזמנה, אחת דתו למות. גזר דין עליו מוות. מרדכי היהודי משכנע אותה והוא אומר לה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. אל תחשבי שאת יכולה להימלט מהתפקיד שלך, ומכל היהודים שסומכים עלייך, על זה שאת נמצאת בבית המלך. כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, אם את תחליטי עכשיו
לא לאזור אומץ, ולא ללכת אל המלך, אלא לשתוק, ולא לעשות שום דבר, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. תהי בטוחה שהקדוש ברוך הוא ידאג לזה שהעם שלו יהיה לו רווח והצלה. העם ינצל מהפור שהטיל למן. הקדוש ברוך הוא ידאג לזה שהעם ישראל ינצל. אבל זה יגיע ממקום אחר, זה לא יגיע דרכך. ואת ובית אביך תעבדו. זאת אומרת, את וכל המורשת שלך וכל הלגסי שלך תלכו לאיבוד, לא יזכרו אותך, לא ידעו בכלל מי את. מכיוון שאת עכשיו תברכי מהתפקיד שלך. ואז הוא אומר לה, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? איך את יודעת, או איך את לא יודעת, שבשביל זה בעצם הגעת לבית המלך? שבשביל הרגע הזה, בשביל הדבר הזה שעכשיו את אמורה למסור את נפשך עליו, זאת הסיבה שבגללה בכלל כל הסיפור הזה קרה, ובגלל זה בכלל הגעת לארמון המלך, כדי שתוכלי לעמוד מול הניסיון הגדול הזה, ומול המשימה המאוד קשה הזאת, ולעשות את מה שנדרש ממך לעשות, למרות שאת מאוד מאוד פוחדת, מזה שאת יכולה למות. הוא אומר מרדכי לאסתר, יש לך כאן הזדמנות לסיים את מה שהסבא של הסבא של הסבא שלך התחיל ולא סיים. מי היה הסבא של הסבא של הסבא של הסבא? זה היה שאול המלך. שאול המלך הוא, אסתר המלכה היא צאצאית של שאול המלך. שאול המלך היה אמור להשמיד את המלך, את כל העמלקים, כולל את אגג העמלקים מלך המלך, אבל שאול המלך ריחם על המלך, וריחם על הצאן והבקר שלהם, ולא הרג איתם. ומאותה אישה שהמלך הזדווג איתה באותו לילה, לפני ששאול חס על נפשו, נולד המן בן המדתה האגגי, ימח שמו. זאת אומרת, המן הוא צאצא של אגג העמלקי. אז עכשיו יש לאסתר, המלכה, שהיא צאצאית של שאול, הזדמנות לתקן, כן, ולגמור את הסיפור ששאול לא סיים, למרות שהוא צווה עליו לסיים. הרב זמיר כהן מסביר, אם תעזור חיל ותקה את המן ובניו, תוכל לתקן את החטא שבית אביה נושא עמו במשך דורות. אם היא לא תסכן את עצמה ותיכנס אל המלך, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, שהרי השם לא ייטוש את עמו. אבל את ובית אביך תחמיצו את ההזדמנות לתקן את פגם שאול המלך. אוקיי? אבל, אז שמעתי, שצילי פתחה את הערב הזה בזום, שמעתי ממנה דבר תורה מדהים, מאוד מורכב, מאוד מלא דברים, ואמרתי, אני חייבת להעביר את הדבר תורה הזה לכן, חייבת לספר לכם את זה. ושלחתי לטקסט, כשאני כזה מנסה לשחזר את עיקרי הדברים, והיא פשוט התקשרה אליי, ובסופו של דבר קיבלתי שיעור פרטי, שעה וחצי בטלפון, מעל שעה וחצי בטלפון, שהיא מדברת בשצף קצף, ואני מנסה לכתוב, ולהספיק לכתוב את כל מה שהיא אומרת לי, את כל הפנינים שיוצאות לה מהפה. אז זהו, אז זה מה שאתם הולכות עכשיו לקבל בערך, זאת אומרת, הדברים שהיא אמרה עם כל מיני פרשנויות שלי, אבל עיקר הדברים מתבססים על הדברים, על הדבר תורה המקסים הזה שהיא סיפרה. אז שאנחנו מסתכלות עכשיו על אסתר המלכה ועל האתגר הזה שהיא עומדת מולו, ואנחנו חושבות על השיר הזה שהיינו שרות פעם, כשהיינו ילדות, כל אחת מאיתנו היא מלכת אסתר, אז תדעו לכם שבאמת ובאמת ובתמים, כל אחת מאיתנו היא מלכת אסתר. למה? כי כל אחת מאיתנו לפחות פעם אחת בחיים, ולפעמים זה אפילו על בסיס יומי, עומדת מול האפשרות להיות מלכה, לשנות גורלות. לעשות, לשנות מהלכים. אם רק היא תהיה מוכנה, אם תהיה מוכנה, לאזור מספיק אומץ ולהתאמץ, ולסכן את עצמך למען מישהו אחר, למען בני הבית, למען העם, למען המשפחה, למען הקהילה. ולסכן את עצמך זה לא בהכרח סכנת חיים, לסכן את עצמנו זה פשוט לפעמים להעמיד את עצמך במקום שבו את פועלת נגד עצמך, נגד הרצונות של עצמך. לאו דווקא משהו כל כך גדול כמו של אסתר המלכה, שכשאת מוכנה להקריב את הרצונות הפרטיים שלך, או צרכים מסוימים שלך, למען מטרה גדולה יותר ממך, זה בעיניי להיות מלכה. זה ללבוש מלכות. זה לעשות, זה לעמוד ולהגיד, אני פחות חשובה
הם יותר חשובים, הדבר חשוב יותר, העניין חשוב יותר, המטרה חשובה יותר. האמת היא שכל מי שנהיה הורה עושה את זה, בין אם זה אבא או אמא, כל מי שהופך לאבא או אמא מיד, הוא כבר עומד במקום שבו הוא חי לא רק בשביל עצמו, אלא הוא יש לו אחריות על חיים של מישהו אחר, והוא עושה למען חיים של מישהו אחר, ומוותר מעצמו, ומקריב מעצמו למען מישהו אחר. כל הורה מקריב קורבנות. אבל לפעמים הורים שוכחים שאת הקורבנות צריך להקריב לא רק למען הילדים, אלא הרבה פעמים אנחנו נדרשים להקריב את הקורבנות האלה אחד למען השני, כדי שהזוגיות תשרוד, כדי שהאש של האהבה לא תדעך, כדי שהחיים לא יגיעו למצב שהם בלתי נסבלים. ואת הדברים האלה צריכים להיות מלכה בשביל לעשות אותם. צריכים להיות אמיצות מספיק בשביל לשים בצד את כל הדברים הקטנים, את הרצונות הקטנים, את הדברים שמפריעים לנו בתוך הקשר, ומרחיקים אותנו אחד מהשני במקום להתקרב. אז כאפרטיב למנה העיקרית, בהתחלה הצילי הביאה דבר תורה שסיפר, אמר בעלה, הרב גבריאל שניידר, בראש חודש אדר, שכמו שכתוב באלקוט שימוני, כל המועדים עתידים להתבטל, וימי הפורים אינם בטלים לעולם. ובעצם אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה בארץ, אנחנו רואים באמת שבפורים שעבר היה כזה פורים, כי הקורונה רק הייתה בתחילתה, ועכשיו פורים הזה בארץ לפחות, הולכים לחגוג אותו ובגדול, כי זהו, כי נגמר, כי חוזרים לשגרה. אז אנחנו רואים שבעצם הנבואה התגשמה, כי כל המועדים שבין פורים תשפ"א לבין פורים תשפ"א התבטלו, לא היו. לא היה פסח, לא היה שבועות, לא היה ספירת העומר, לא היה שום דבר, לא היה סוכות, לא היה ראש השנה, לא היה כלום, לא היה שמחת תורה, לא היה שום דבר. אנשים ישבו בודדים בבתים שלהם, חגגו ליל סדר, סבים וסבתות ישבו לבד, לא היו חגים, כאילו הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני לא מעוניין בחגים שלכם, אני מבטל את כל המועדים, חוץ מפורים. פורים נשאר, פורים נשאר, היה בתחילה, והפורים עכשיו יהיה בסוף, בדיוק בין פורים, זה כאילו פורים זה הסוגריים, ובאמצע הכל התבטל, לא היה שום דבר. והוא אומר שאנחנו צריכים להתפלל שבאמת הקדוש ברוך הוא מיצה את הנבואה הזאת שלו, את הגזרה הזאת של עתידים כל המועדים להתבטל חוץ מפורים, כי באמת די, כי מספיק, כי הגיע הסוף, כי אנחנו צריכים לגמור כאן את הכל, אנחנו לא רוצים לבטל את החגים, אנחנו רוצים לחזור לשבת ביחד סביב השולחן, לארח, להתארח, לחגוג ביחד, ברוב עם ומשפחה, אנשים, נשים וטף, כולנו ביחד. אז זה דבר ראשון. אבל אנחנו מנסים להבין מה יש בחג הפורים כל כך מיוחד, שבאמת בגלל זה כתוב בילקוט שימוני, שבגאולה העתידית רק הוא יישאר וכל שאר המועדים יתבטלו. אז כדי לענות על השאלה הזאת, הרבנית שניידר מביאה את כל מה שהיא מספרת לי מספר של הרב יצחק הוטנר, שקוראים לסדרת הספרים שלו הפחד יצחק. הוא היה ראש ישיבת ברלין, בברוקלין פה, הוא היה חבר מועצת גדולי התורה בארצות הברית, הוא גם היה זה שנחטף במטוס מישראל לירדן ב-1970, אני חושבת אם זה היה ספטמבר השחור, הוא היה מוחזק כבן ערובה, הוא עבר מספיק ויש לו ספרים מדהימים, לי באופן אישי אין את הספר הזה, וגם אי אפשר למצוא אותו אונליין, אז אני ממש שמחה שצילי יכלה לספר לי מהספר הזה דברים שאנחנו עוד לא, אין לנו גישה אליהם. למדנו כבר בעבר, דיברנו על זה שכנסת ישראל והקדוש ברוך הוא משולים לחתן וכלה, דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים, שכנסת ישראל היא הקלה והקדוש ברוך הוא החתן, והכתובה היא התורה שלנו. ואנחנו רואים בברכת האירוסין שמברכים חופה, חתן וחלה תחת החופה, אנחנו אומרים ברוך מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מקדש, קידש את עם ישראל בחתונה שהוא עשה עם עם ישראל על ידי חופה וקידושין. אבל כשהקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו מברכים, אבל כשהקדוש ברוך הוא באמת התחתן עם עם ישראל, הסדר היה הפוך. קודם כל הייתה החופה, כתוב, כפה עליהם הר כגיגית, ורק אחר כך היו הקידושין, שזה מתן התורה עצמה.
ולמה זה חשוב? מכיוון שהחופה, כאילו, מעמד החופה זה בעצם הייחוד של בני הזוג, שכתוב לפי המסכת, זה מכניסה לרשותו. זאת אומרת, לפני שבני הזוג נכנסים תחת קורת גג אחד להיות ביחד, אנחנו לא מדברים כרגע על יחסי מין, מדברים על אנחנו שייכים אחד לשני, כן? ואנחנו תחת קורת גג אחד ואנחנו שייכים אחד לשני, לפני שזה קורה צריך קידושים. והקידושים זה הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, כן? אבל הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מברכים את ברכת האירוסין, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מקדש עמו ישראל ידי חופה וקידושין, כן? קודם החופה ואחר כך הקידושין. אבל בפועל כשמתחתנים יש קודם קידושין ואחר כך חופה. ובואו נראה למה זה חשוב. אז אנחנו שואלים כאן שתי שאלות בעצם. הראשונה זה למה הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו הפוך ממה שהוא מצווה אותנו לעשות? למה הוא עשה איתנו קודם חופה ורק אחר כך קידושים, ואילו אותנו הוא מצווה להתחתן קודם כל על ידי גירושים ורק אחר כך חופה? זו שאלה ראשונה. שאלה השנייה שאנחנו שואלים, זה בשביל מה צריך היה הקדוש ברוך הוא לכפות עלינו ארכי גיגית? שמה הוא צריך לכפות עלינו את החופה הזאת? הרי עם ישראל היה מאוהב בקדוש ברוך הוא. הוא הלך אחריו כעברים ממצרים למדבר, כתוב בפירוש, כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך ואהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זה ידוע שהייתה אהבה עצומה של עם ישראל שנהה אחרי הקדוש ברוך הוא. לא כל עם ישראל יצא ממצרים, רק חמישית מהעם יצא ממצרים, רק חמישית מהעם נהה אחרי הקדוש ברוך הוא באהבה עצומה, הלך ממש כעברים. עזבו את מצרים, עזבו את הכל, והלכו אחריו למדבר, לארץ לא זרועה. אז בשביל מה היה צריך לכפות עליהם? הרי באו מרצונם. איזו סיבה הייתה לקדוש ברוך הוא לכפות עליהם? הם באו מרצונם, הם ידעו, שהרי משה ביקש, או מפרעה, שלח את עמי לחוג במדבר 3 ימים. הם ידעו שהם הולכים לקראת מתן תורה. לא, בשביל מה היה צריך, למה היה כאן צורך בכפייה, אנחנו שואלים. אז התשובה היא, אנחנו מתחילים עם התשובה ואז נסביר, שהקדוש ברוך הוא בעצם הכין תרופה למכה, ועכשיו אנחנו נסביר. התורה שניתנה לנו על ידי הקדוש ברוך הוא, נותנת לנו קידושין וכתובה. וגם היא נותנת לנו את האפשרות לגירושין וגט. זאת אומרת, כבני אדם שאנחנו מתחתנים, יש לנו אפשרות לחתונה על ידי קידושין וכתובה, ויש לנו גם אפשרות, אם לא מסתדר, חס וחלילה אם צריך, יש גם אפשרות לגירושים ולגט. זאת אומרת שכבר בזמן החופה והקידושין, או בסדר הנכון, הקידושין והחופה, קיימת כבר האפשרות לגירושים וגט. זאת אומרת, כשמתחתנים כבר קיימת האפשרות לגט. אנחנו, עוד לפני שהתאהבנו בקדוש ברוך הוא, הוא כבר היה מאוהב בנו עד מעל הראש, אהבה שמימית. אהבה שאינה תלויה בדבר. אין לאהבה הזאת סיבה, אין לאהבה הזאת הסבר, אין לה גורם, אין סובב, אין מסובב, אין סיבה. יש פשוט אהבה עזה כמוות, אהבת עולם. ואנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה. אהבת עולם, אהבתנו, השם אלוקנו, וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול באהבה, להודות לך ולהחדך ולאהבה את שמך, הבוחר בעמו ישראל באהבה. כל יום בתפילה אנחנו מדברים על זה, על כמה אהבה הייתה שם, כן? זה היה מצידו של הקדוש ברוך הוא, אלא שהקדוש ברוך הוא בא ואמר, רגע, אבל מה יהיה אם הם לא יאהבו אותי? אני אוהב אותם אהבה הזה, אני אוהב אותם אהבת עולם, אני אוהב אותם אהבת נצח, אבל מה יקרה אם הם לא יאהבו אותי? אני מכיר אותם, אני מכיר את הטבע שלהם, אני יודע, זה עם הפכפך, זה עם קשה עורף, זה עם מרדן, הוא ידע עוד לפני החתונה שאנחנו נבגוד בו. ולכן הוא הכין את הקרקע לכך, שגם כשנבגוד בו לא תהיה אפשרות של גירושין. בין בני אדם, אם אישה בוגדת בבעלה, או בעל בוגד באשתו, יש אפשרות של גירושין, בוודאי שהיא יכולה לתבוע גירושין, או שהוא יכול לגרש אותה. יש עילה לגירושין. אבל הקדוש ברוך הוא ארגן את הדברים באופן כזה, שהוא לא יוכל להעיף אותנו, גם אם וכשנבגוד בו.
יש בתורה רק מקרה אחד שבו אסור לגבר לגרש את אשתו, אסור לאיש לגרש את אשתו. מתי? אם יש מקרה של גבר שקופה את עצמו על אישה פנויה, והיא בוחרת להתחתן איתו, על פי חוקי התורה, הוא לא רק חייב להתחתן איתה ולתת לה כתובה, אלא שאסור לו אף פעם לגרש אותה. היא יכולה לזנות, היא יכולה לבגוד, היא יכולה לגדף, היא יכולה לחרף, היא יכולה למרוד, היא יכולה להיות האישה הכי קלפת בעולם, ועדיין הלכתית, אין לו עילה לגרש אותה, הוא לא יכול לגרש אותה, הוא חייב להמשיך לספק לה את כל צרכיה, שערה, כסותה ועונתה לא יגרה. זה המקרה היחידי בהלכתית שאיש לא יכול לגרש אישה. כן, מתי? אם הוא כפה את עצמו עליה כשהיא הייתה אישה פנויה, והיא בכל זאת בחרה להתחתן איתו. הוא לא יכול לגרש אותה. אז, יחד עם ההר, שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו כגיגית, הקדוש ברוך הוא בעצם כפה את עצמו, על עצמו חתונה נצחית איתנו. קשר שלעולם לא יותר, קשר שלעולם לא יכול להתנתק. לעולם הוא לא יכול לתת לנו גט. למה? כי הוא כפה את עצמו עלינו כשהיינו פנויים, לפני שהתחתנו. כן, ואנחנו בכל זאת הסכמנו להתחתן. בגלל זה אנחנו מזכירים את זה בברכת האירוסין, להזכיר לעצמנו שלבני אדם יש את האפשרות הזאת להתגרש, אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם לעולם ועד, והוא יודע, הוא יודע שאנחנו נבגוד בו, ובכל זאת הוא לעולם לא יעזוב אותנו, כי מראש הכין את התרופה שאי אפשר יהיה לעשות את זה, הכין את הקרקע לכך שאי אפשר יהיה לעשות את זה, אי אפשר שיהיה גט. הוא עשה בעצם פעולת מנע, הוא כפה את עצמו עלינו, כדי שלעולם הוא לא יוכל לגרש אותנו, גם אם אנחנו נבגוד בו, וגם אם נמרוד בו. זה מן הסיבוב, זה הסיבוב הזה. אז בעצם יש כאן איזשהו רומן מהספרים, בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. 40 שנה של ירח דבש במדבר, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, על מנת לתת לנו את התורה, ולהביא אותנו לארץ ישראל. אבל, כשהגיע עם ישראל לארץ ישראל, הם התחילו לחטוא, ויגבה ליבם בדרכי השם. הם היו מלאי גאווה, והחליטו שמותר להם הכל. הם התנהגו כמו ילדים קטנים ומפונקים, שחושבים שמגיע להם הכל. ולמה? כי אבא שלי מת עליי, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. הוא כל כך אוהב אותי, והם כל כך בטוחים שהוא לא יעשה לי שום דבר. והיה להם גם על מה להסתמך. והם חטאו וחטאו וחטאו בעבודה זרה, וגילוי עריות, ושפיכות דמים, עד שחרב בית המקדש הראשון. למה? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא גירש אותם, ולא בגלל שהקדוש ברוך הוא ניתק איתם את הקשר, אלא מכיוון שארץ ישראל לא יכולה לסבול עובדי עבירה זרה. ארץ ישראל בעצמה הקיעה אותם, ועם ישראל יצא לגלות השנייה שלו, לגלות בבל. אנחנו רואים שמגילת אסתר מסתרת על פני תקופה של 10 שנים. אם תרצו אחר כך בניירות שאני אעביר לכם, יש את כל המקורות לראות בדיוק בתוך המגילה איך אנחנו יודעים שזה 10 שנים. בשום מקום במגילה לא מוזכר שמו של הקדוש ברוך הוא, ובכל זאת מגילת אסתר היא חלק מהתנך. שמו של הקדוש ברוך הוא בעצם מוסתר בתוך המגילה, ומכאן השם גם של המגילה, מגילת אסתר, שזה מגילת הסתר, שהקדוש ברוך הוא מוסתר. כן, הוא לא גלוי בה. ולכן היא גם נקראת מגילה מלשון גילוי. זאת אומרת, מצד אחד הקדוש ברוך הוא מוסתר, ומצד שני הוא גלוי. אז זה גם מגילה, גילוי, וזה גם אסתר, הסתר, מוסתר. יש לנו כאן את שני הדברים בו זמנית. אנחנו יודעים מהמדרשים ומהמפרשים שכאשר המילים המלך אחשוורוש מופיעות בצוותא, הכוונה למלך אחשוורוש בעצמו, וכשמופיעה רק המילה המלך, בלי אחשוורוש אחריה, הכוונה, הרמיזה כאן הוא למלך מלכי המלכים, לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וכשאנחנו קוראים את לשון המגילה, אנחנו רואים שמי שבעצם גזר את גזירת ההשמד על עם ישראל, היה המלך, לא מלך אחשוורוש, אלא מלך מלכי המלכים, כתוב במגילה. נכתב ונחתם בטבעת המלך, המלך,
להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. הקדוש ברוך הוא בעצמו גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. למה? מה קרה? מה פתאום זה קרה עכשיו? כשעם ישראל חטא את העבירות הנוראיות שהם עשו בארץ ישראל, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נגזר עליהם לגלות מארץ ישראל. ועכשיו כשהם יושבים במשתה של המלך החשברות, של המלך החשברות, ואוכלים מהאוכל שלו ושותים מהיין שלו, נגזר עליהם שמד? על כולם? על אנשים, נשים וטף, צעירים וזקנים ביום אחד? מה קרה? זה כזה כליה והשמדה של כל העם רק מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע? רק בגלל זה? גירוש מארץ ישראל בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא להשאיר זכר מהעם היהודי ביום אחד בגלל שאכלו קצת אוכל לא כשר ושתו יין נסך? איפה הפרופורציות כאן? איך כל זה יכול להיות? משהו פה לא מסתדר. התשובה היא, זה בגלל שהרובן של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא נצחי, זה אהבת עולם, זה לנצח. הקדוש ברוך הוא סידר את זה ככה שאי אפשר להתגרש. הדרך היחידה לסיים כזה קשר זה רק על ידי מוות של אחד הצדדים. כל זמן ששני הצדדים חיים, הקשר הזה לעולם לא ינתק. ומכיוון שהקדוש ברוך הוא, שהוא צד א' בנישואים הזה, הוא נצחי ואלמותי, ובכלל מעל הטבע, והוא מהות הדברים כולם, אז הוא בוודאי לא יכול למות. אז מי שצריך למות, כדי שאפשר יהיה לסיים את הקשר הזה, זה כנסת ישראל. כי אין כאן אפשרות לסיים את הקשר הזה בגט. אז אם אתם לא מעוניינים יותר בקשר איתי, אם אתם בוחרים לא לרצות להיות בקשר איתי יותר, אין לי ברירה אלא להשמיד אתכם, כי כל זמן שאתם קיימים, הקשר הזה לא ינתק. אז מה קורה כאן בעצם? איך אנחנו בעצם הגענו למצב הזה? עם ישראל חטא מכיוון שהם היו בטוחים באהבה של הקדוש ברוך הוא אליהם. זה כמו ילד קטן שבטוח באהבה של אבא אליו, ולכן הוא יכול לעשות כל מה שבא לו, בלי לשלם על זה. ככה בני ישראל חשבו שגם הם יכולים. והיה להם על מה לסמוך. אחרי שהקדוש ברוך הוא פינק אותם 40 שנה במדבר, וסלח להם על כל המרידות, ועל החטאים, ועל התרוניות, ועל התלונות, ולא הניש אותם על שום דבר, על כלום, הוא רק הכיל והכיל והכיל, ונתן להם עוד ועוד ועוד, וקיבל את הכל באהבה רבה, הם חשבו שהם יכולים לעשות הכל, מה שהם רוצים, ולא תהיה לזה שום תוצאה. עוד לפני מתן תורה הם כבר ייללו שהם רוצים בחזרה הביתה לסיר הבשר במצרים. לפני מתן תורה זה עוד היה. אחרי מתן תורה הם גם ייללו שהם רוצים לחזור למצרים. הם לא יציבים, הם לא היו יציבים מההתחלה. והקדוש ברוך הוא המשיך לאהוב אותם. לא משנה מה הם עשו, מה הם אמרו, איך הם התנהגו, וכמה כפויי טובה הם היו. הוא המשיך לאהוב אותם. והם הרי מכיסים אותו, והוא ממשיך למלמל להם באהבת עולם, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, ופתאום ארץ ישראל מקיאה אותם. ארץ ישראל לא יכולה לשאת את זה. ארץ ישראל מגרשת אותם בעצם. מפסגת העולם, מהעם הנבחר, מהעם הסגולה, מקדושים תהיו, כי אני קדוש, הם נופלים לשפלות איומה, לשפל עצום, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ממש ככה, מהפסגה של ההר אל העמק הכי נמוך נופלים, מבניו של מלך שגרים בארמון שלו ונהנים מכל טוב טבע בלי מחיר, כן? הם מושלחים לרחוב כמו כלבים, יאללה, לכו, אתם לא יכולים להישאר פה יותר. איזו טרגדיה זאת, איזו בושה, איזה תסכול. הם חשבו, בני ישראל, שהמלך כועס עליהם, שהוא לא רוצה אותם יותר, זהו. תם הרומן הגדול, תם השרב הגדול, תם הרומן הגדול, המלך מגרש אותם, הם הלכו לנביא יחזקאל ואמרו לו, קיבלנו תורה על תנאי שנקבל את ארץ ישראל. עכשיו נזרקנו מארץ ישראל, אז אנחנו לא מחויבים לתורה יותר. מודעה רבה לאורייתא, זה נקרא, ומסביר הרב חיים שרייבר, שהמודעה, זה מושג משפטי שקובע,
שאם מאיימים על אדם לעשות פעולה קניינית בעל כורחו, כגון שהכריחו אותו למכור את ביתו, יכול הוא להצהיר לפני כן בפני עדים, ובכך לבטל את תוקפו של שטר המחירה עליו חתם בעל כורחו. מה אומר בעצם עם ישראל? הוא בא לנביא יחזקאל ואומר לו, מודעה רבה לאורייתא. הקדוש ברוך הוא כפה עלינו את החתונה, הוא כפה עלינו את החופה, הוא כפה עלינו את הקידושים, הוא כפה עלינו את התורה, אז עכשיו זה מבוטל. הנה הוכחה, הקדוש ברוך הוא גירש אותנו. כי התנאי היה שאנחנו נקבל את ארץ ישראל, כאילו הלכנו אחריו כדי להגיע לארץ ישראל, זה היה המטרה. אז הנה ההוכחה, אם אנחנו גורשנו מארץ ישראל, התנאי לא קיים, אז הכל בטל ומבוטל, הנישואים בטלים. והנביא יחזקאל הסכים איתם מבחינה הלכתית, לכו והיו ככל הגויים. עם ישראל הבין מזה שהם משוחררים מהקדוש ברוך הוא, הם משוחררים מתורה ומצוות, אבל באיזו חרפה ובאיזו עוגמת נפש ובאיזו בושה. זה ממש בושה, נזרקו. אז כל מה שעם ישראל בעצם רוצה עכשיו זה לשכוח את הבושה ולשכוח את החרפה. הם מדוכאים, הם גולים בבבל, ומנסים לשכוח את הבושה הנוראית שהם חוו. דרך אגב, על הרקע הזה קמה הוא אחר כך הנצרות והאסלאם, על בסיס ההבנה המוטעת הזאת שהקדוש ברוך הוא ויתר על עם ישראל והוא לא רוצה בהם יותר. על זה הרי קמה הנצרות, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את היהודים יותר, והוא ויתר עליהם, והוא עכשיו הוא בוחר עם חדש. על הרקע על זה קמו כל הדתות החדשות. באו ואמרו, אין יותר עם נבחר, אין יותר עם סגולה, הוא ויתר עליהם. ובני ישראל הרגישו, אנחנו זבל, אנחנו לא שווים. איבדנו את המעמד המיוחד שהיה לנו, הקדוש ברוך הוא מאס בנו. אנחנו לא יהודים יותר, אנחנו סתם אנשים, ככל העמים. אנחנו כבר לא בראש סדר העדיפויות שלו, של בן הזוג שלנו. נפלנו קשות, זהו. עכשיו, ברור שכל אלה מחשבות שגויות, אלה מחשבות שווא, זה לא מחשבות נכונות. זה פירוש מעוות של המציאות. זה פירוש של, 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 של ילד, לא של בן אדם בוגר, כן? זה חוסר הבנה מאוד ילדותית. כי הרי לשני הצדדים יש כאן חלק, אתם לא יכולים לבוא ולטעון נגד הקדוש ברוך הוא שהוא גירש אתכם, הרי אתם לא הייתם תלית שכולת חלק. אנשים צריכים להבין שלמעשים שלהם, לפעולות שלהם, יש תוצאות. מה שאנחנו עושים ואיך שאנחנו מתנהגים משפיע על האנשים שאנחנו נמצאים איתם, איתנו, שאנשים שאנחנו נמצאים איתם בקשר. זה כל אחד בתוך מערכת, כל מערכת יחסים, יש 100% אחריות על ה-50% שלו בתוך הקשר. ואי אפשר לקחת ולהאשים צד אחד רק במשהו שקורה. לשני הצדדים יש כאן חלק ואחריות. אז אי אפשר להתחיל להפסיק להיות קורבנות של המציאות הזאת, במיוחד אם אתם אלה שיצרתם את המציאות הזאת. אתם יצרתם את המציאות הזאת, אתם אלה שבחרתם לעבוד עבודה זרה, ולעשות גילוי עריות ושפיכות דמים. לא סתם ארץ ישראל הקיעה אתכם, אז אתם באים ואומרים שהקדוש ברוך הוא ויתר עליכם? לא, אתם ויתרתם עליו קודם. צריכים להסתכל על זה נכון. לבוא ולהגיד, אנחנו כבר לא יהודים, אנחנו כבר לא עם סגולה, הוא לא רוצה בנו יותר, זה השלכה לא נכונה של הדברים. אתם אלה שלא רציתם, אתם אלה שהתנהגתם כאילו אתם לא רוצים את הקשר הזה, אז מה אתם מייללים עכשיו? אנשים בתוך קשר צריכים להבין שלא כל משבר הוא נתק, לא כל קושי ביחסים הוא עילה לפירוק השותפות. יש קשיים, ויש משברים, וזה הזדמנויות לחיזוק, זה לא הזדמנויות לפירוד, זה הזדמנויות לבנייה מחודשת, דווקא, ולא להפך, להתבונן על מה עובד ומה לא עובד, מה הצרכים שלך, מה הצרכים שלך, איך אנחנו מוצאים דרך לקיום משותף, שבו שנינו מקבלים את מה שאנחנו צריכים, אבל אף אחד לא מקבל ב-100%, לא לקום ולברוח ולהגיד שברו את הכלים ולא משחקים, כי אנחנו לא מקבלים פה בדיוק את מה שאנחנו רוצים, כי התנהגתי לא יפה ועכשיו הוא עושה לי פרצוף. הוא עושה לך פרצוף כי התנהגת לא יפה. או את עושה לא פרצוף כי הוא התנהג לא יפה. יש השלכות להתנהגות שלנו. אי אפשר, צריכים להיות יותר בוגרים בתוך הקשר. עם ישראל היה כמו, התנהג כמו ילדים מפונקים. והחשברוש והמן לא היו טיפשים. הם גם הבינו בדיוק את מה שעם ישראל הבין. ממקום דרך קצת, הם עשו חישובים ומצאו, שה-70 שנה שהקדוש ברוך הוא אמר שהגלות הזאת תימשך, גלות בבל,
עברו חלפו ביעף ונגמרו, ומי לא בא? הקדוש ברוך הוא. אז הם אמרו, הנה הוא נטש את העם שלו. לפי החישובים שלנו, 70 שנה האלה כבר עברו, ומכיוון שהוא לא בא, סימן שהוא נטש את העם שלו. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. כן? עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. דרך אגב, בסוגריים, זאת הסיבה שאנחנו שולחים משלוחי מנות ונותנים מתנות לאביונים, כדי לעשות את ההפך ממפוזר ומפורד. אנחנו מתאחדים ונדבקים בחזרה, באהבה מאוד גדולה אחד לשני. בשביל זאת בדיוק את ההפך מהעם המפורד והמפוזר הזה. אנחנו לא מפוזרים, אנחנו יודעים בדיוק איפה כל אחד נמצא, ואנחנו לא מפורדים, אנחנו מאוד קרובים אחד לשני. וכדי להראות את הקרבה הזאת אחד לשני, את הערבות ההדדית הזאת אחד לשני, ואת האכפתיות אחד לשני, אנחנו נותנים משלוחי מנות, ואנחנו נותנים מתנות לאביונים. בדיוק בשביל להפריך את המשפט הזה. הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי, אומר, כמאמר חז"ל, שאמר, אלוקיהם ישן הוא, שכבר עברו 70 השנה, ועדיין לא היו יכולים לצאת מקלות בבל. העם הזה ישן, קדוש ברוך הוא שלהם ישן, הם כולם נרדמו, ישנים בעמידה, עברו כבר 70 שנה שנגזרו עליהם לגלות מארץ ישראל, והם יושבים ושותים במשתה המלך, הצלח השברוש, וככל הנראה גם האלוקים שלהם נרדם, וברור שהם ננטשו, ועכשיו הם הכי חלשים, ועכשיו אני יכול להוציא את המזימה שלי אל הפועל, להשמיד את כל יהודי העולם ביום אחד. כן? ואיפה הם? אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מדינה. הרי אחשוורוש שולט על כל אימפריית היבשות, אירופה ואסיה. אני לא יודע אם אתם תצליחו לראות את המפה הזאת. מה שמודגש בירוק זה כל העולם. מה שמודגש בירוק זה היה מדינות בשליטתו של אחשוורוש. שזה יותר מחצי העולם בערך. אתם רואים את זה? אז עם ישראל מבולבל, הוא לא מבין מאיפה נפלה עליו הצרה הזאת. עד לפני יומיים הכל היה בסדר, ישבנו במשתה המלך, בארמון 180 יום, מאיפה נפלה הצרה הזאת? לא ראינו את זה כתוב על הקיר, לא ראינו את זה מגיע, וכתוב, הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת, זה החוק, ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. אף אחד לא מבין מה קורה. אבל אנחנו חייבים להבין שאנחנו במגילת אסתר כאן והכל הפוך. שום דבר הוא לא כמו מה שנראה באמת. בגלל זה זה פורים, כן? ועניין הפורים, כותב הנתיבות שלום, הוא להפך, שמתעלה מתוך המצב השפל והירוד ביותר שנאמר, ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא. כל עניין המגילה הוא הסתר, להורות לעם השם איך להתעלות ולהתקדש מתוך מצב של הסתר היום. כן, זה כותב הנתיבות שלום. אבל מרדכי לא. מרדכי לא איבד את האמון, הוא לא איבד את האמת, הוא לא עזב לרגע את החבל. מרדכי לרגע לא חשב שהקדוש ברוך הוא נטש את העם שלו. למרדכי דרך אגב גם היה הרבה מאוד ויכוחים עם כל חכמי הדור שהיו באותו זמן, שכן חשבו שהקדוש ברוך הוא נטש אותם. עוד הפעם, זה היה עניין מאוד גדול בזמן, הוא לא סתם קמו עוד דתות אחרות אחר כך. היה ממש עניין גדול של חוסר הסכמה בין אלה שחשבו שהקדוש ברוך הוא עזב את העם היהודי, ועכשיו הוא לא רוצה אותם יותר, והוא הולך לבחור לו עם אחר, לבין אלה שלא האמינו שהקדוש ברוך הוא עזב אותם. מרדכי המשיך לקרוא לעצמו מרדכי היהודי. ואז אמן, אחרי שהוא מקבל את טבעת המלך, ומוציא צו ההשמד, ואסתר המלכה מזמינה אותו למשתה, והוא מרגיש עכשיו על גג העולם, גם לאמן עצמו נהיה לו נהפוך הוא גדול, ונהיה לו שחור בעיניים. למה? ויצא המן ביום ההוא, שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם, ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. המן הוא המשנה למלך אחשוורוש ששולט על חצי עולם, ויושב היהודי הזה, שקורא לעצמו מרדכי היהודי, אחרי שהמן החליט שאין יותר עם יהודי, ולא רק שהוא יושב שם, הוא אפילו לא זע ולא נע, הוא לא משתחווה.
כולם משתחווים, ומרדכי היהודי לא קורע ולא משתחווה. ומה אומר המן? וכל זה אינו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. למה כל זה אינו שווה לך, המן הרשע? כי אם יש יהודי אחד שעוד מאמין שיש יהדות ושיש יהודים, זה אומר שיש עוד כאלה, הוא בוודאי לא היחיד. וזה אומר שהקדוש ברוך הוא לא נטש את העם שלו, וזה אומר שעדיין יש את העם הנבחר, ועדיין יש יהודים, ועם ישראל חי וקיים, וזה לא נגמר. יש יהודים, יש יהדות, יש המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים. חשבנו שהם כמונו ושנפטרנו מהם, ולא. מסתבר שלא, הם עדיין פה. ולכן כל זה אינו שווה לי. לא שווה לי כל המעמד שלי, לא שווה לי כל המקום שאני נמצא, אם כל המזימה שלי לא יכולה להצליח, כי אני חשבתי שאין יותר יהודים, ומסתבר שיש. כל הרעיון של המסיבה, כל הרעיון של המשתה, היה לחגוג את עצם העובדה שעברו 70 השנה, ולא חזר, ולא התגלה הקדוש ברוך הוא, ולא יחזיר את עם ישראל למדינת ישראל, לארץ ישראל, ולכן המסקנה היא שאין יותר עם יהודי, ואת זה, את זה אנחנו חוגגים, אין עם נבחר יותר. הם כמונו, הנה, הם יושבים פה איתנו ליד השולחן לאכול ולשתות. אין יהדות יותר, אין התנשאות יותר, ולכן יכל הים החשברוש, בלב שקט, ללבוש את בגדי הכהן הגדול, ולהשתמש בכלי המשכן. כי אם אין יהדות יותר, ואין יהודים יותר, ואין עם נבחר יותר, אז לא יהיה גם בית מקדש, כי הנה הוא לא הגיע אחרי 70 שנה, אז אני יכול להשתמש בכלים האלה, שום דבר לא יקרה לי, הקדוש ברוך הוא ויתר על העם הזה, אז לכל הכלים האלה ולתלבשות האלה אין חשיבות יותר. אבל המן יוצא ורואה את מרדכי היהודי לא משתחווה, ולכן כל זה אינו שווה לי, כי זה לא נגמר, כי יש עדיין יהודים. ויומר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך, חוקי המלך, אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. הם עדיין קם, יש עדיין יהודים, ואם הם עדיין קיימים, אז אנחנו צריכים להרוג אותם מיד, לגמור עם היהדות הזאת אחת ולתמיד, לסיים את הרומן הזה של הקדוש ברוך הוא עם היהודים, כי כל זמן שהם קיימים, הרומן הזה לא יכול להסתיים. ואם אנחנו נהרוג אותם ונאבד אותם, אז נפסיק להרגיש נחותים. זהו. תחושת הנחיתות שלנו תיעלם, כי לא יהיה מול מי להרגיש נחותים. אם אנחנו באמת מסתכלים על זה, האמת היא שעם ישראל לא כל כך חטאו. כאילו מה הביג דיל? הם באמת חשבו בשפלותם ובבושתם, שהם גורשו מהארץ, שכאילו הקדוש ברוך הוא אומר, לא חשבתם על מה שעשיתם, לא חשבתם על מה שעשיתי איתכם בהר סיני, ולא חשבתם על מה שקרה לכם שגורשתם מארץ ישראל, לא הקדשתם לזה מחשבה בכלל, פשוט פירשתם את זה כאילו אני כבר לא אוהב אתכם, אבל אני ידעתי שזה יקרה, ולכן אני מראש כפיתי עליכם את החתונה הזאת, כדי שבחיים זה לא יוכל לקרות שאני מתגרש ממכם. בחיים זה לא יכול לקרות שאני מגרש אתכם ממני. הדרך היחידה להיפרד ממני, להתפטר ממני, להיפרד ממני, המוות יפריד ביני וביניכם. זה לא עונש, זאת מציאות. עד שלא תיעלמו, אי אפשר להיפרד ממני. זה החוק שנקבע, מכיוון שככה הקדוש ברוך הוא יצר את זה. זה מה שהוא עשה מלכתחילה, זה המהלך שהוא נקט בו. אני ידעתי שתבגדו בי, ומנעתי מעצמי את האפשרות להתגרש ממכם, לא משנה מה תעשו. אין לכם דרך באמת להתחמק מתורה ומצוות, כל זמן שאתם קיימים. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. המלאק, הגג, המן, זה שאנחנו מצווים למחות את זכרו יום יום, ובשבת האחרונה הייתה שבת זכור של מחיית המלאק, זכרו של המלאק, שאנחנו מצווים למחות את זכרו. זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. ורש"י מפרש, אשר קרחה בדרך, לשון מקרה. דבר אחר, לשון קר וחם. ציננך
והפשירך מרתיחתך. מה בדיוק הוא אומר כאן? מה הקטע של הקרחה בדרך? מה זה הקר הזה? כן? מתי המלאק מצליח להזדנב בנו מאחור ולתפוס אותנו ולנצח אותנו? מתי? כשהקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא מתקרר. כשאנחנו מטילים ספק. כן, כשאנחנו עייפים והגיעים ולא יפק, מתי אנחנו מטילים ספק? כשהקשר מתקרר, כשיש נוצר ריחוק, כשיש אהבה לא בוערת. המלאק תופס אותנו כשאנחנו יוצאים מהקשר, כשאנחנו מתרחקים. הריחוק זה הקירור. כל זמן שאנחנו קרובים לאש, חם. אבל ברגע שאנחנו מתחילים להתרחק מהאש, אנחנו מתחילים להתקרר. כשאנחנו מתחילים להתקרר, אז אפשר להיכנס בינינו. אז אפשר להיכנס בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ואפשר לנתק את הדבק הזה שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו לוקחים את הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא כמובן מאליו, הקשר מצטנן, יש אהבה מצטננת, מהצד שלנו לקדוש ברוך הוא, לא להפך, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת עולם, וזה קורה בכל זוגיות, כשלוקחים אחד את השני כמובן מאליו, האש מתקררת, כשמפסיקים להשקיע בקשר, מפסיקים להשקיע אחד בשני, האש מתקררת, וכשהאש מתקררת מתרחקים, וכשמתרחקים, דברים אחרים יכולים להיכנס בינינו, שמרחיקים אותנו עוד יותר אחד מהשני. ומה אסתר מבקשת מהמלך? מה אסתר המלך מבקשת מהמלך? לא מחשברוש, מהמלך. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. אסתר מתחננת, לקדוש ברוך הוא, תראה לי שלא הכל מת בינינו. תראה לי שאתה רוצה אותי, שאתה רוצה אותנו. תראה לי שאני עדיין שלך. תראה לי שאנחנו עדיין שלך. במקור של החטא הייתה המחשבה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותנו יותר. אסתר רוצה להראות לעם שזה לא נכון. תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. כאילו, תראה לי, תחזיר לי את העם, תחזיר את העם שלי אליך, תחזיר לי את הנפש בשלי, תחזיר לנו את האש בחזרה. הנס שקרה כשבוטל הפור, זה בעצם שהקדוש ברוך הוא הראה לעם כולו שהוא עדיין איתם. כמו שכתוב בתהילים, יקראני ואהנהו עמו אנוכי בצרה. החלצהו והחבדהו, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אותנו. זה טבוע בעצם הקשר של החתונה שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שהוא לא עוזב אותנו. אמו אנוכי בצרה, הוא הולך איתנו לכל מקום שאנחנו הולכים, ובכל צרה שאנחנו נמצאים, הוא נמצא איתנו. האהבה הזאת זאת אהבה שאינה תלויה בדבר. זאת אהבת עולם, זאת אהבת נצח נצחים. אין שום דבר שיכול להפסיק את האהבה הזאת, אין שום דבר שיכול לנתק את הקשר הזה. מה שקרה בפורים זה, שעם ישראל בחר בקדוש ברוך הוא מרצונו המלא, ללא תנאים, בניגוד למה שהיה בהר סיני. בגלל זה, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. על מה אנחנו באמת שמחים? כי את התורה שקיבלנו בכפייה בהר סיני, בפורים קיבלנו מתוך בחירה ומתוך אהבה, ועל זה שמחים, מאוד מאוד שמחים. אין תנאים יותר, אין כפייה יותר, מה שנשאר זה נשארה רק אהבה. פור חתום בטבעת המלך להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, התהפך על פיו, אחרי שהמלכה אסתר ביקשה ממורדכי, צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. וכל היהודים ללא יוצא מן הכלל, בכל 127 מדינות פרס ומדי, התאספו בבתי הכנסת לתענית ולתפילות קורות שמיים. כמו שכתוב במגילה, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם. הם לא רק עליהם קיבלו, אלא גם בשבילנו הם קיבלו. עליהם ועל זרעם. זאת התורה, את התורה שקיבלו אבותיהם בהר סיני, שנכפתה עליהם, הר כגיגית, יהודי פרס ומדי קיבלו על עצמם מתוך רצון חופשי בשמחה. ואמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש כדכתיב, קיימו וקיבלו היהודים.
ומכיוון שהם לא חוו את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, יוצא שעם ישראל של דור מרדכי ואסתר בחרו לדבוק בקדוש ברוך הוא ובתורה מתוך בחירה חופשית לגמרי, ללא שום כפייה. כל איש אשר ידבנו ליבו ברצון ובהתנדבות, ובכך הם הפכו את הקערה על פיה. זה הנהפוך הוא, מכפייה נהיה הפיך, זה אותן אותיות. כפייה נהיה הפיך, ומאז ועד אותו יום, חודש אדר הוא חודש ההפיך, הנהפוך הוא. אז איך לא לסמוך? כי יש ניסים, מלא ניסים בחודש הזה, אמרתי לכם. אז כל זוג צריך ללמוד מהמערכת יחסים הזאת של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. הסוד בעצם לשמירת הנישואים ולשמירת הקשר הוא הבחירה. אבל לא סתם בחירה, בנישואים שהם בין בני האדם הבחירה צריכה להיות יומיומית. כל יום צריך לבחור מחדש. כי בקשר שהוא בין בני אנשים, כמו שיש קידושין וחופה, יש גם גירושין וגט, האפשרות תמיד קיימת. ולכן הבחירה צריכה להיות יומיומית, כל יום לבחור מחדש בקשר הזה, כל יום לבחור מחדש בבן זוג או בבת זוג הזאת. כל אחד צריך לעשות מהצד שלו מעשים של דבקות שאי אפשר יהיה להיפרד ולהפריד. ולכן כתוב באלקוט של שמעוני, כל המועדים עתידים להיבטל וימי הפורים אינם בטלים לעולם. למה? כי בבוא הגאולה העתידית, כל החגים שאנחנו חוגגים היום, שהם זכר ליציאת מצרים, יהיו בטלים, מבוטלים, לא באמת מבוטלים, אבל בטלים ליד פורים, כי כשתבוא הגאולה העתידית, כל הזכר יהיה זכר לפורים, זכר לזה שהקדוש ברוך הוא חזר אלינו והחזיר אותנו אליו, זכר לבחירה המחודשת שלנו, בקדוש ברוך הוא ובתורה שלו, זכר לבחירה הזאת ולא לכפייה שהייתה ביציאת מצרים. בעצם בפורים אנחנו, בני ישראל, נתנו תוקף בוגר למערכת יחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא, כי בפורים בחרנו בו בחזרה. בחרנו בו בחזרה אהבה בוגרת, אהבה בוגרת ויציבה, לא הפכפכה, לא אהבה כפויה. לא אהבה של אני לא יודעת מה, אני לא יודע מה אני רוצה ואני מבולבל, אלא באהבה בוגרת ויציבה של בחירה אמיתית. בזוגיות הזאת של דלת פתוחה לגירושים שיש בין בני זוג שהם בני אדם, זוגיות לתמיד זאת זוגיות של בחירה כל יום מחדש. ואת המסר הזה חשוב מאוד לזכור. יש לנו בעצם שני חגים שהם לא מהתורה. פורים וחנוכה. ובכל זאת אנחנו, כל המועדים התבטלו חוץ מפורים, כן? לא מחנוכה. למרות שגם חנוכה זה חנוכה, זה חג עם הרבה מאוד ניסים. וזה גם חנוכה הוא חג מדהים ומקסים עם 8 ימים, לא יום אחד. אבל הנס שנעשה בפורים הוא נס הרבה יותר גדול, כי הוא נס של נהפוך הוא. הוא נס שנעשה, היה לנו גזרה של השמד, וזה נס של נהפוך הוא. בחנוכה נעשה נס שנמצא פח שמן במנורה דלקה 8 ימים, שאמור היה להספיק ליום אחד. בשני החגים האלה אנחנו מסובבים משהו. בחנוכה אנחנו מסובבים סביבון, ובפורים אנחנו מסובבים רעשם. אבל יש הבדל באופן שבו אנחנו מסובבים אותם. את הרעשן אנחנו מסובבים מלמטה למעלה, כי אנחנו מחזיקים בידית למטה, והרעשן מסתובב מלמעלה. מעלינו. בחנוכה אנחנו מחזיקים את הסביבון מלמעלה, יש את הצ'ופצ'יק של הסביבון, אנחנו מחזיקים אותו למעלה, והסביבון מסתובב מתחת לצ'ופצ'יק, מתחת ליד שלנו, מתחתנו. אז הסימנים האלה שיש לנו בכל חג, הם סימנים, סמנים לעומק עצום. זה למסר שחבוי בתוך הדברים שמיוחד לאותו חג. למה את הרעשן אוחזים עם היד, עם כל היד, ומסובבים מלמטה, ואת הסביבון אוחזים בשתי אצבעות ומסובבים מלמעלה? למה? לא סתם, אני אגיד לכם למה. כי בפורים נגזרה גזרה להשמיד את הגוף של בני ישראל, מכיוון שהם השתתפו במשתה של אחשוורוש, שבו הם הנגו את הגוף שלהם במאכלים ובשתייה, שהגשו בארמון כיד המלך. אסתר המלכה ביקשה מהעם לצום 3 ימים,
ובזכות התענית נעשה נהפוך הוא, והגזרה בוטלה. הפור הפך לפורים, היגון לשמחה, האבל ליום טוב. בחנוכה נגזרו גזרות לאבד את הנשמות של בני ישראל. התורה תורגמה ליוונית ונותקה מהקדוש ברוך הוא, אסור היה לשמור שבת, אסור היה לקדש את החודש, אסור היה לערוך ברית מילה, כל הדברים שקושרים את היהודים לקדוש ברוך הוא. את השבת שבה ממליכים את בכל שבוע מחדש את בורא עולם. קידוש החודש שבלעדיו אי אפשר לדעת מתי חלים מועדים, המועדים. ואם לא חוגגים, שוכחים, ואז מתנתקים. וברית מילה זה האות, אות בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בבשר ממש. אז בפורים ההשמד היה פיזי, בחנוכה איום ההשמד היה רוחני. אז בפורים אנחנו אוחזים ברעשן בחף היד מלמטה, כדי להזכיר לעצמנו שהסכנה הייתה ארצית. סכנת התבוללות הייתה דרך משקה, דרך אוכל, דרך תענוגות הגוף, כאן למטה בעולם הזה, תאוות גשמיות גדולות, כאלה שחוטפים בגסות עם כל היד. בחנוכה אנחנו אוחזים את הסביבון בשתי אצבעות מלמעלה, כדי להזכיר לעצמנו שהסכנה הייתה שמימית. כן? סכנת ההתבוללות הייתה להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. דרך ההרחקה הייתה רוחנית, כן? של היהודים שהשכחו מהתורה, שהשכחו מהקדוש ברוך הוא. לכאורה זה נראה היה כאילו אין בכלל סכנה, לא משהו גדול ומכריע. אבל הקוש, כאילו שתי אצבעות, כאילו קשה למשש קשה להרגיש את זה אפילו, כאילו בלתי משיש זה היה. אז בפורים, כאן בעולם הגשמי, העם בחר מלמטה, העם מלמטה בחר מחדש בתורה על ידי תפילה ותענית. זה היה מלמטה, לכן היד היא מלמטה. ובחנוכה מלמעלה, הקדוש ברוך הוא מצא אותו מחדש, אחרי שחיפשנו אותו, מצאנו קד קטן אחד שהספיק לשמונה ימים. ולכן את הרעשן מסובבים מלמטה ואת הסביבון מסובבים מלמעלה. אנחנו לא יכולות לסיים, למרות שאני יודעת שזה כבר ארוך, אבל חייבים לציין את ארבע מצוות חג הפורים. ארבעת הממים. הראשון זה מקרא מגילה. קריאת מגילה היא המצווה הראשונה שאנחנו מצווים לקיים ביום פורים פעמיים. פעם אחת בליל פורים, יום חמישי בערב, ופעם אחת ביום פורים עצמו, שזה יום שישי. והמצווה של קריאת מגילה זה לשמוע כל מילה ומילה של המגילה. לכן אסור לדבר, ואסור לעשות רעש, ואסור להשיח את הדעת בעת קריאת המגילה. אם לא שמעת כל מילה ומילה של קריאת המגילה, לא יצאנו ידי חובת שמיעת קריאת מגילה. מם השני זה משתה ושמחה. ביום פורים מצווה לקיים סעודה ומשתה. כמו שנאמר, חייב אדם לבסומה בפוריה, עדי לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. לכל סעודה כיד המלך, מצוות השתייה נוגעת לגברים יותר מאשר לנשים, אישה שתויה זה לא דבר נחמד, וגם תזכרו שנכנס יין ויצא סוד, אז לא כדאי. גברים שהם שתויים, הם עושים שני דברים, הם רוקדים עד אפיסת כוחות, ואז או שהם מייבבים מתחת לשולחן, יש שתי אפשרויות. נשים לעומת זאת שהן שותות, הן מתנהגות לא יפה. אז עדיף לא. כוס אחת להתבשם ומספיק. מם שלישי, משלוח מנות. בפורים מצווה של כל אחד ואחד לשלוח מנות, איש לרעהו, איש לרעהו ואישה לרעותה. לא אישה לאיש ולא איש לאישה, אלא איש לאיש ואישה לאישה. המצווה היא לשלוח משלוח, כאילו אחד, עם שתי מנות. זאת המצווה. לא 200,000 משלוחים. משלוח אחד עם שתי מנות, זאת המצווה. והכוונה היא מאכל, אז בדרך כלל שולחים משהו לאכול ומשהו לשתות, שזה יהיה כאילו כמו ארוחת עשר כזאת. זה לא אמור להיות ממתקים ושוקולדים, אלא אשכרה אוכל. יש עניין לתת את המשלוח מנות אחד מושקע במיוחד, כל אחד כרמת יכולתו, דווקא לא למישהו קרוב. כי לאנשים הקרובים אנחנו בכל מקרה נותנים, ובכל מקרה אנחנו בקשר איתם, וזה נורא נחמד, ואנחנו בכל מקרה, דווקא בזמן הזה שאנחנו אמורים לעשות את ההפך של הפיזור והפירוד הזה שהמן דיבר עליו, ולהתקרב ולהתחבר, אז דווקא את המשלוח המנות לתת למישהו שהוא לא בהכרח קרוב.
לפעמים אפילו לתת דווקא למישהו שאנחנו לא כזה ביחסים טובים, שאולי עבר בינינו איזשהו חתול שחור, שאולי פגעו בנו, דווקא ביום הזה להוציא את המרירות מהלב, לעשות נהפוך הוא, להמתיק את המר, דווקא ללכת למקום הזה, עם המשלוח מנות. מה שכן להרבות בו מאוד, זה המם הרביעי, וזה מתנות לאביונים. לא משלוחי מנות, אלא מתנות לאביונים. המצווה היא לתת לפחות לשני עניים, ולפחות שווי של פרוטה לכל אחד. לפי מה שאני הבנתי, היום זה עומד על 30 שקל, הפרוטה הזאת, שווי הפרוטה. משהו כמו 10 דולרים. הרמב״ם כתב, מוטב להרבות במתנות לאביונים, מאשר להרבות בסעודתו ובמשלוח מנות לרעב, שאין שמחה גדולה ומפוארה, אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות, שהמשמח לב האומללים האלה דומה לשכינה, שנאמר להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. זאת אומרת, המתנות לאביונים, אם יש לכם להוציא כספים על משלוחי מנות, תוציאו אותם עדיף על מתנות לאביונים, לא על משלוחי מנות. כתוב, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, בשמחה אלה אותיות מחשבה. לחודש הזה יש יכולות סגוליות של שמחה, כי זה החודש שנהפך להם מיגון לשמחה. אבל כדי לעשות את המהפך הזה צריך להשקיע בזה מחשבה. שום דבר לא קורה סתם מעצמו, צריך להתבונן על הדברים, צריך לחשוב עליהם, צריך להבין אותם, צריך להשקיע מחשבה כדי להגיע למקום של שינוי אמיתי. שום דבר לא בא אוטומטית, צריך לעבוד, צריך להתכונן, צריך להתכוונן על זה כמו תחנה ברדיו. צריך להשקיע מחשבה לא רק בשמחה האישית, אלא גם בשמחה של הבית, בשמחה של בני הבית, בשמחה של הקהילה, בשמחה של החברים. הילדים שלנו, הם צריכים הם צריכים לדעת שאנחנו יציבים שם עבורם, שאנחנו לא מתייאשים, להדליק בהם את האור, שיתפך גם להם מעבר ליום טוב, שיתפך להם ממר למתוק, מהדיקי והכעס והחרדה, במיוחד עכשיו בתקופה הקשה הזאת שהם עברו, באמת הם עוברים תקופה מאוד קשה, הרבה יותר מאיתנו, הילדים והנערים, שאין להם יכולת לעשות את מה שילדים ונערים ובחורים ובחורות צעירות אמורים לעשות בגילאים האלה, וזה להיות ביחד עם החבר'ה שלהם, ולצאת ולבלות ולהכיר ולגלות מי הם בכלל, דרך האינטראקטיה שלהם עם בני הגיל שלהם. הם לדעתי סובלים הרבה יותר מאיתנו. אז לעשות להם את הנהפוך הוא הזה, לעזור להם לצאת, להפוך את המר איכשהו למתוק, אנחנו בדרך החוצה. אנחנו בדרך ברוך השם החוצה. ואל תשכחו שכל אחת מאיתכן היא בעצמה מלכת אסתר, ויש לה יכולת לשנות גורלות, והיא מאוד מאוד מוצאת חן בעיני המלך, מאוד, מאוד מאוד מוצאת חן בעיני המלך. ואני מאחלת לכולנו שיהיה לנו פורים מאוד מאוד שמח, והשיר שבחרתי היום הוא שיר על בחירה. כי חשבתי הרבה כאילו על מה לבחור, כל השירים לפורים הם שירים ילדותיים כאלה, איפה זה בכלל, לאן זה נעלם לי הדבר, השם יודע איפה שמתי את זה, כל כך הרבה דברים. תודה, מלכה סמדר. כל כך הרבה דברים פתוחים לי פה, שנייה, אני מחפשת איפה... נשמור אותך. איפה... היא בריאה. ייתן לך כל הזמן כוח, רק שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח כל הזמן ללמוד וללמד, שכל הזמן רק תאירי לכולם את הדרך, ותאירי למשפחה שלכם את הדרך. אמן. שיהיה לך רק אור, אור, אור ושמחה מלאך שלנו, את מלאך. תבורך המבורכת. מלאך, אני כל כך אוהבת אותך. גם אני אותך, מלא. את באמת מלכה. שנייה, אז הנה, אני אקריא לכם את המילים של השיר, לפני שאנחנו נשמע אותו. אז קוראים לשיר, האם היית? זה שיר של ריטה, את המילים כתבה נועה גולדנסקי, והלחין רמי קליינשטיין, שזה מעניין, כאילו יכול להיות שהם חוזרים, לא יודעת. היא אומרת ככה, אם היום היינו נפגשים, כמו שאנחנו, אנשים לא ילדים, האם היית שוב מבחין בי בתוך 1,000 הפנים, ועוקב במבטך אחרי גופי בחדרים?
האם היית מתפוצץ מצחוק מכל פרצוף טיפשי, ואומר ששנינו יחד זה תמיד הכי חופשי? האם היית עוד מוצא מפלט בשקע צווארי, ומתמכר בפעם השנייה לריח שערי? הרי ידענו גם ימים רבים של קושי, ומכל מכשול הפציע איזה יופי. איזה קצם להקיץ כל בוקר לצדך, ואחרי כל השנים אני בוחרת שוב בך. אם היינו היום נפגשים, כשכל השיגונות כבר קצת יותר קשים, האם היית שוב עובר איתי את כל השערות ומגלה יבשת חדשה בין כל המוכרות? האם היית שוב משקיט את כל פחדיי בחיבוקיך ומחמם את שתי כפות ידיי בשתי כפות ידיך? ואולי אם כן תמצא עוד באישה שלפניך, תזדקן איתי מחר, הן כל שנותיי הן גם שנותיך. הרי ידענו גם ימים רבים של קושי, ומכל מכשול הפציע איזה יופי, איזה קסם להקיץ כל בוקר לצדך, ואחרי כל השנים אני בוחרת שוב בך. עכשיו נשמע את השיר. עיטוף, רגע. אוקיי, אני צריכה להפסיק את ההקלטה.